אני אומר שהקדוש ברוך הוא מעביר אותי דרך החיים במלוא עוצמתם הרגשית מכל הכיוונים. תראה, זה לא סוד שאשתי חולה מאוד, בפרקינסון. יש לי בן שעבר תאונת דרכים מאוד מאוד קשה. אני חייב להוסיף באותו משפט שליבי מלא תודה. בוא. איך משתגע. שמח. טוב, תהיה רחמן, כזה אל רחום. כן, רחום וחנון, בוא. כאן זה השער? תשאל את דיץ', אתה לא רואה, הוא כבר לא יכול לחכות. תמיד גרת פה? לא, 20 שנה כבר. ולפני זה באיזה אזור? אני נולדתי בחיפה, אבל גדלתי ברחובות. משה פייגלין, הסמן הימני של הליכוד והאיש שחסם כבישים בכל הארץ והואשם בהמרדת הכיכרות, שר השבוע בכיכר רבין שיר לדור הנרות. אפשר לסכם את הפרקים הקודמים בכותרת פייגלין, הפך מאיש שממריד כיכרות לאיש ששר בכיכרות. תשמע, אני לא עשיתי. זה תהליך, קרה. טרנספורמציה, כן. זה קרה, זה פשוט קרה. זאת אומרת, זה לא מודע. זה לא מודע, לא. באמת? זה לא משהו שתכננתי אותו, וישבתי עם איזה משרד יחצנים, ואמרתי, טוב, עכשיו אני אעשה כך, עכשיו אני אעשה כך. לא. זה תהליך שמתחולל בשלוש שנים האחרונות. אני חושב שלפציעה של הבן שלי יש בוודאי חלק בזה. ואני יכול לומר גם שהיה עוד נקודה שבוודאי העיצה אותו, ששוב, באה במקרה. והיא הסיפור של הקנאביס. אתה בעצמך ניסית לעשן? לא, כי כל הזמן אני נשאל, ואני לא רוצה לשקר. אתה לא צריך לשקר? אני כן צריך לשקר, כי אני עכשיו חלק מהממסד, וזה לא חוקי. כן. פשוט לא... אז אתה מעדיף לא... כדי... אבל אם זה היה חוקי, אז יכול להיות שמדי פעם הייתי ככה נרגע עם כוס קפה, עם קצת קנאביס, מה יש. אז מה המקום הזה עושה לך? זה בית, אבל זה כנראה גם יותר מבית. אני לא מסוגל רק לגור בתוך הבית, אתה יודע, ולא לחוש את השטח מסביבי. אתה בתור ילד ברחובות, יום אחד, במקום ללכת לבית ספר, לקחתי מימייה, והלכתי לטייל, הגעתי לאשדוד. וואלה, ברגל? בכיתה א', עוד לא ידעתי לקרוא ברגל, כן. איזה סיפור? ברגל? ברגל, בסוף המשטרה הביאה אותי חזרה הביתה, כן. בוא נדבר על ציפי. הכרת אותה בעצם בכיתה ח'? כן, אנחנו חברים מכיתה ח'. זה מקסים, היא הייתה... אני נשוי לחברה שלי מכיתה ח'. שזה מדהים, לא? כן. היא האהבה הראשונה שלך? היא האהבה הראשונה שלי, כן. ואתה זוכר למה היית אהבת בה? זאת אומרת, היא הייתה הכי יפה. היא הייתה הכי יפה. מה הדבר הכי יפה שהיא אמרה לך? והכי לא מקורי, אתה יודע. אני אוהבת אותך. מתי גילית שאשתך חולה? זה פשוט היה סיפור הזוי. הרופא שיניים שטיפל באחד הילדים, בזווית העין, הסתכל על ציפי ואמר לה, אני חושב שאת צריכה ללכת לנוירולוג. כלומר, האנשים, אף אחד לא מצפה בגיל כזה צעיר לפרקינסון. בת כמה הייתה? עוד לא בת 40. כמה זמן לוקח לך לתפוס את עצמך? מאוד מהר. מה אתה אומר לה? אנחנו נחיה עם זה, ואנחנו נחיה, ואנחנו נהנה עם זה, ונשמח עם זה, ואנחנו משתדלים. ואיך מקלים על הכאבים? מה אני יכול לעשות יותר מאשר לחבק וללטף? מה אני יכול לעשות מעבר לזה? אין כדורים ש... יש כל מיני דברים. קנאביס. קנאביס רפואי למשל, כן. היא מעשנת? כן.
וזה מקל עליה? מאוד. מאוד, אני רואה את זה. ואני פשוט משתגע מאנשים שיודעים שזה יכול לעזור להם והמדינה לא מאפשרת להם. והסיפורים הם אינסופיים. זה מטריף את הדעת. אני מאמין בחירות, בחירות של כל אדם, וגם בחירות של החולה להירפא, גם אם מיטב המדענים עדיין לא יודעים בדיוק איך. קנאביס הוא לא הפלירט היחידי של פייגלין עם הציבור החילוני, תל אביבי ואולי אפילו שמאלני. לאחרונה, גם הקהילה הגאה קיבלה ממנו רוח גבית. תמיד בערה בך אהבה לחבר בין שתי העולמות? כן, התשובה היא כן, זה תמיד בער בי, אבל זה היה צריך לעבור תהליך של בשלות. מהמקום של הכעס אל המקום של ההכלה. מתי הכי כעסת בחיים שלך? אז, באוסלו. אני בכנסת, אני פוגש אנשים שהיה לי קשה להסתכל על התמונה שלהם, אני ממש חבר שלהם. אני מרגיש קרוב אליהם. כי שובר את הראש איך לזרום יחד עם אנשים שלא מסכימים איתי מדינית, אבל מאוד מתחברים אליי בתחומים אחרים. של חירות האדם, של... ואתה מבין שחלק מהדרך הזאת היא גם כוללת בעצם התרככות והכלה, כמו שאתה קורא לזה, ולחבק ולחמם. אני כבר שם. אני יודע. אני כבר שם. איך הגעת לשם? אגב, לפעמים זה בורח לי. אני יודע. לפעמים אני... נסגר, נהדר. כן, אני עוד פעם משתגע לרגע כזה ממשהו. אורץ, מה יש? מה ראית? סתם תפס ריצה. כל השטח כאן מלא בשורשים בני 3,000 שנה. כמעט כל מקום שאתה רואה סלע רחב ושטוח, חפש, תמצא בו סוגים של גת, כן. אני רוצה להביא לכאן כיתה של ילדים, ואני רוצה שהם יבצרו ענבים בכרמים, הנה שם מתחילים לטעת כרמים מחדש אגב. כל השומרון מתחיל להתמלא בכרמים מחדש. הם יביאו את הענבים לכאן, והתחברו להיסטוריה של 3,000 שנה בארץ שלהם. מה יותר מקסים מזה? זו שליחות. מה יותר יפה מזה? אמרת את זה מקודם ככה, במין טון שלא יכלתי להבחן אותו, שאלוהים בדק אותך הרבה פעמים במהלך החיים האלה. כן, יש לי איזושהי תחושה כזאת. וזה מוביל אותי לטרגדיה האיומה שעברתם לא רק עם אשתך, אלא גם עם הבן. כן. תאונת דרכים קשה הערב ליד אלפי מנשה. דוד פייגלין, בן 16, שהיה ברכב שהתנגש בעמוד, נפצע קשה מאוד. הוא בנו של איש הליכוד, משה פייגלין. זהו, התחיל תהליך מאוד מאוד ארוך וקשה. ציפי לא יצא מבית החולים שנה. ציפי לא עזבה אותו. עם הפרקינסון, עם הכל. עזבה אותו לרגע. ואני כל הזמן הלוך חזור, ועובר חודש, עובר חודשיים, ואתה מבין שככל שאתה מתרחק, אז אולי זה פשוט לא הולך לקרות, וכל התמונות, הצילומים מראים חורבן גמור שם, מאחורי הנצח. ואז אני הייתי בבית, ציפי הייתה בבית החולים, ממש כמה רבע שעה לפני כניסת הצום, לפני כל נדרי, התקשרתי להגיד שלום לציפי. היא העבירה את הטלפון גם, שם אותו ליד האוזן של דוד. אמרתי גם, דוד, שלום. פתאום אני שומע שלום. וזה היה הל. כאילו, ככה הוא בחר להתחיל לדבר, להגיד לי שלום בטלפון. אמרת שכשלבן אדם קורה נס כזה, הוא צריך לפשפש במעשיו. מה, כי יודעים מה, אתה כל הזמן שואל את עצמך איפה אני בסדר, איפה אני לא בסדר, אתה כל הזמן בתיקון. תיקון של העולם הפנימי שלך, ותיקון של העולם כולו. תיקון העולם, זה ענייננו, לא? אז מה אני יכול להבין שמתקן מהמילה תיקון בפייגלין? הפכתי לאיש ציבור ממקום כועס. מאוד כועס. ועברתי למקום מכיל ומורכב. כמעט מפויס, לא? וגם מפויס, לא כמעט, וגם מפויס. אבל בלי
להרפות מאמונותיי ודעותיי והשקפת עולמי. וזה לא, וזה הולך, זה נהיה יותר ויותר מסובך. למה? משום שאני מציע את מנהיגותי גם לאנשים שלא מסכימים אחד לאחד עם עמדותיי המדיניות, אבל אני לא מוכן בשום אופן לעשות שקר בנפשי. ולהגיד לך שאני יודע, אבל אני יודע שאנשים רוצים אותי ממקומות אחרים, מהמקום של החירות, מהמקום של הזהות, מהמקום של המשמעות. מה יקרה כשתהיה ראש ממשלה? קודם כל, יש שלום. מישהו שאל אותי פעם, מה תוכנית השלום שלך? ויש לי פירוט שכלי ארוך ומסודר, אבל אמרתי לו במשפט אחד, זה נורא פשוט, הערבים ישמעו שפייגלין ראש ממשלה ויהיה שלום. באמת? עד כדי כך פשוט. כן, ולא רק מזה שפתאום פחד וזה. מה אני אגיד לאלה שכאילו טוענים שהאח גיל הוא הצליח לעבוד עליך כמו שהוא עובד על כולם, הוא בעצם, פייגלין הזה הוא בעצם קונדישיונר שמנסה לרכך את לב הקרקפות כדי לחדור לתודעה, אתה יודע. מה להגיד? מה אכפת לי מה תגיד?